channel for kids. יאן ושוף ומי עוד? זהו יאן, יאן שוף גנדרן. נוצות סגולות ואדומות, נוצות תכולות, נוצות כתומות. זוג עיניים משקפיים ועל הראש סקופות אזניים. כאן הראש והפניים, הצבעים נהדרים, כתום ותכול ואדום וברוד, והאזניים סגולות מאוד. והנה שוף חבר של יאן, שכנים הם מאותו הגן. גם לשוף נוצות יפות, חולות, כתומות ואדומות, ירוקות בצוער, בזנב ועל החזה. איזה ינשוף נהדר, יפה שכזה. כאן הם שוב הינשופים, יושבים לנוח על ענף, מקפלים את הכנפיים ואף אחד לאף. כך יושבים מסתודדים, זה לזה מלחשים, סיפורים מארץ אוף, ארץ פני ינשוף. זהו יאן והנה שוף, ומי עוד מסתתר איתם? הרי זה מי עוד החצוף, רק את רגליים רואים משם. שלושה עומדים על בד ענף, מסתודדים, מתלחשים, שירים שירים וצוחקים ומסיקים כנף. ופה רואים שלושה גבוהות ולהבדים קשה מאוד. מי הוא מי ומי מי עוד? מאחור כולם דומים, ינשופים, צבעונים, אולי נראה כי מלפנים הפנים שונים. ומלפנים פתאום רואים עוד פנים של ינשופים. יאן ומי עוד ומי זה ושוף עומדים על ענף, חושבי פרצוף, אלים מסביב, צופפים ירוקים, ואנחנו רואים ארבעה ינשופים. והנה הינשופים רוכבים על עננים בתחול רקיע מטילים. מי עוד מי זה שוף ויאן על גבי ענן לבן. ובערב שוב מתנכנסים בני ינשוף על העץ הירוק ונחיים על ענף. יאן לא אף, שוף לא זה, הם עומדים בדממה, לחושים לילה טוב, להשקיעה אדמה. לילה למי עוד, למי זה ויאן, לילה לה, שוף, ציוץ חטוף, שקט כחול עוטף את הגן, ועל הענף שומרים בני ינשוף. Hasof. Thank you for listening to my video. Bye. Thank you for watching. I really, really like this video. I hope you subscribe for more videos. Bye.